איתנו עכשיו מהכנסת דובי יודקין, אחיו של חלל צהל סרן ישראל יודקין שנפל בקרב ברצועת עזה. שלום. צהריים טובים. אז נוסף על האסון והכאב שלכם, יש לכם מאבק, מאבק קשה מאוד עם משרד הביטחון. כן, מאבק על המצבה, על האותיות השם יקום דמו, ה-י-ד, שכתוב צמוד לשם של אחי, על הקרית. לתדמתנו, ביום חמישי האחרון היה 30, והגענו לקבר, ופשוט אני אישית, אין מילים, פשוט לבוא לקבר ולראות שלא כתוב כלום, לא את השם, לא את שום דבר, פשוט מצבה חלקה, וזה פשוט בושה, בושה למדינה, בושה למשרד הביטחון, וכאב עצום, שכבר שבוע אנחנו לא ישנים במשפחה, מרוב תסכול ומלחמה מול הגוף שאמור לעזור למשפחות השכולות ולסייע להם ולכבד אותם. אנחנו פשוט עוברים מסכת התעללות, מסכת עינוי, מסכת שקרים, מכפשות, התנהגות בלתי הולמת שמתאימה לאחרון העבריינים. באמת, אין מילים. אבל אתה יודע, עונים לכם במשרד הביטחון שהבקשה פשוט מנוגדת לחוק, לחוק בתי קברות צבאיים. אז גם מה שאתה מקריא עכשיו, מעולם לא קיבלנו את זה. הדבר היחיד שקרה לפי סדר השתלשלות, זה שביום שאחי ישראל, השם יקום דמו, נפל, הגיעו נציגים של צבא הגנה לישראל ובישרו את הבשורה. אנחנו משפחה חרדית מכפר חב"ד, ארבעה אחים משרתים, אנשים פשוטים, משפחה פשוטה סך הכל. וברגע שהתחלנו לדבר על ענייני הלוויות, הטקסים והכל, אז פשוט משפחה שלי מיד אמרה לנציגים שאנחנו משפחה חרדית ועם מנהגים שונים כנראה ממה שהצבא הרגיל וכו'. ונציגי הצבא אמרו, אנחנו מתחייבים שכל בקשה שתהיה למשפחה, אנחנו נכבד, אנחנו נאפשר לכם הכל. ובאמת, במשך שלושה שבועות, כל הלוויה, הכל, כיבדו אותנו, עשינו גם מסע לוויה בכפר חב"ד, גם עשינו קבורה צבאית בהר הרצל, כל המנהגים שלנו כחרדים ושל של העם היהודי, לא היה שום התנגדות, והכל באמת עבר בשלום ובצורה מכובדת. אחרי שלושה שבועות הגיעו פתאום נציגים של משרד הביטחון לבית של הורים שלי בכפר חב"ד, על נוסח המצבה. כמובן שההורים שלי מיד התקשרו לרב של הכפר, רב אשכנזי, והסביר להם מה הנוסח שלנו כעם היהודי ובהלכה היהודית, ואיך שהם שמעו את האותיות, השם יקום דמו, הם אמרו, אנחנו מתנצלים, זה לא יאושר, זה חורג, ויצאו, זהו. פעם הבאה ששמענו עליהם, זה היה ביום למחרת, מתקשר אדם להורים שלי מחסום, לאמא שלי, ואומר לה, הבקשה עם ה-ה-י-ט, ה-י-ט-אף, לא יודע מה זה, זה לא יאושר, אפילו לא ידע על מה מדובר, הוא לא הבין את המשמעות שזה בכלל, זה לא יאושר, כדאי לכם לחתום על נוסח המקובל, כי אם לא נשאיר לכם מצבה חלקה. אמא שלי כמובן מתחילה לבכות, והוא אומר לה, גברת, אני מדבר איתך בדחילו וברחימו, וכדאי לך להקשיב לי וכדאי לך לחתום. אמא שלי הייתה בשוק מהשיחה, אני שמעתי את השיחה הזו, פשוט לא האמנתי, אמרתי לה, אמא, זה, מי זה הבן אדם הזה? תביא לי את הטלפון, אני מתקשר, אמרתי, תשמע, אני גם למי לחזור, כי הוא התקשר מחסום, מנהל מחוז ביחידה להנצחה. ופשוט אמרתי להם, אמא, עכשיו תפני אותם אליי, תני לדבר איתם, נסה להבין, אין לנו מי לפנות, אין לנו עם מי לדבר, אף אחד לא מלווה את המשפחה. כל ההודעות שמשרד הביטחון מוציא, הוא מוציא את זה לתקשורת בלבד, פשוט מתנהגים כמו בריונים, עונים כמו בריונים, רומסים את כבוד המשפחות השכולות, ופשוט פשוט מתעללים במשפחות השכול, כאילו הכאב לא מספיק לנו. אבל אפשר להבין את החשש, אתה יודע, החשש מחוסר אחידות, גם אם הבקשה שלכם מובנת, צריך נוסח קבוע כדי שלא כל משפחה תבקש משהו אחר. אז בואו נפרט את זה לשני, אני אלך בשני נקודות. נקודה ראשונה, היה על זה כבר מספר בגצים. כבר ב-1992 היה בגץ וקסלבום, בגץ שבו גם המשפחה רצתה להוסיף לאח השכול את שמות האחים, ומשרד הביטחון התעלל במשפחה. אתמול דיברתי עם אבא, עם סמי וקסלבום. במשך שלוש שנים לא היה להם מצבה למשפחה. ורק אחרי שלוש שנים שהיה בגץ, שפסק, שצריך לכבד את הפרט, קודם כל הנופל הוא שייך למשפחה לפני שהוא שייך למשרד הביטחון, וצריך להתגמש ולכבד את המשפחות ולתת להם את האפשרות להביע את הכאב שלהם. בסוף מי שמבקר את המצבה זה אנחנו המשפחה ולא משרד הביטחון, זה לא הרכוש, אח שלי הוא לא רכוש של משרד הביטחון. ואפס אמפתיה, ובגץ נפסק והוסיפו את שמות האחים. ודרך אגב, גם היום יש משפחות שמנסות להוסיף את שמות האחים, ושוב משרד הביטחון מתעלל בהם ולא מאפשר להם. ובעניין השם יקום דמו, וזו הנקודה השנייה, לפני כמה שבועות היה נופל עם משפחה להטאבית, שני אמאות ואבא.
ומשרד הביטחון יחשב, המשפחה ביקשה, ישר אמרו, ברור, החריגו, אין אחידות, ישר, והוציאו עד כמה הם מתחשבים, וכמה הם רגישים, וכשזה מגיע לאותיות, שלוש אותיות, לא ביקשנו את שמות האחים, לא ביקשנו עוד אבא עוד אמא, היי, יו דלת, זה מנהג יהודי, אנחנו מדינה יהודית, אח שלי נהרג במדינה יהודית, על העם היהודי, על הארץ היהודית היחידה שיש בעולם, ובכלל, ובפרט עכשיו שמדברים על גיוס חרדים, מעדדים עד כמה חשוב לגייס חרדים, אני אומר לך, הנה, אני הראשון במשפחה שהתגייסתי, אחרי התגייסו שאר האחים שאנחנו ארבעה מגויסים, בשמי התגייסו מאות חרדים בשנים האחרונות, ב-12 שנה האחרונות שאני קצין בצבא ואני עדיין משרת מילואים פעיל, ואני אומר לך ששואלים אותי אם התגייס או לא התגייס, אני אומר לאנשים, בזהירות, זה לא זמן טוב לשאול אותי. אני לא יודע באמת כמה הצבא וכמה המדינה באמת רוצה לגייס את החרדים. אבל למה אתם לא מסכימים לפתרון של להכניס את זה לכיתוב האישי? קודם כל, הכיתוב האישי זה פתרון שמשרד הביטחון גם מצא להתחכם עם הבגץ. זה הכי לא אחיד. לך תסתובב עכשיו בכל בית קברות צבאי, ותראה שבמצבה אחת יש כיתוב ואחד אין כיתוב. והפתרון הזה, יש נוסח מצבה יהודי. אנחנו לא מדברים פה על איזה משפט שישראל אהב להגיד, או איזה שם קינה, איזה שם חיבה לישראל. מדובר על אותיות שכתובות אלפי שנים בעם היהודי. אנחנו מבקשים שהשם יקום את דמו, שזה שני פירושים. אחד, שהשם ינקום את הנקמה באויב הרצחני, ובעצם ינקום, לא אנחנו ננקום. והפירוש השני זה שהשם יקים את דמו, שיקום לתחייה. זה הבקשה של העם היהודי על כל נופל שנופל בגבורה. זה לא צריך כאילו למה שנכתב למטה. כמו שכותבים את השם שלו, בצמוד לשם שלו, כותבים השם יקום דמו על הכרית, על הראש שלו, לכבד אותו. אני שומע שאתם ממש מרגישים שמתנהלים מולכם בצורה מבזה, משפילה, עד כדי כך? זה, אין לי מילים. אני אומר לך, הם אומרים, אנחנו בקשר עם המשפחה, שקר וחזב, מאז הטלפון החסום ביום שלישי שעבר, אף אחד לא עצר איתנו קשר. אפשרנו להם לכתוב על הכרית למטה, אף אחד לא אמר לנו את זה. אף נציג לא הגיע להורים שלי ודיבר איתם על זה. אין לנו טלפון, גם עכשיו אם נגיד המשפחה, ההורים שלי החליטו, אוקיי, אנחנו רוצים לקבל החלטה 1, 2, 3, אין לנו נציג לפנות אליו. זה, אני אומר לך שהמצב הזה, אני כל המלחמה שלי, שבשבוע האחרון ההורים שלי אמרו ביום חמישי, אבא שלי אמר מבחינתו, להוציא את אחי מהר הרצל, אנחנו נוציא אותו ונקבור אותו בבית קברות אזרחי, ושם נכתוב את מה שמכבד את הנשמה שלו, כי לנו כמשפחה אין מנוחה, וההורים שלי ממש כואב להם, אנשים פשוטים בסך הכל רוצים להתעסק בשכול, להתעסק בכאב, ולא להיות, לא להיכנס לתוך כל הבלגן הזה, אנחנו רוצים שקט, ורוצים כבוד לנשמה של אחי. ואתם באמת חושבים בתגובה, להוציא את הארון מהר הרצל? אז אני אומר לך, אני רק לחשוב, זה עושה לי צמרמורת, אני הכי לא רוצה שזה יקרה, אבל גם אבא שלי וגם אמא שלי, בגלל כל הבלגן שנוצר, אנחנו לא אנשים של פרובוקציות, אנחנו משפחה פשוטה, אנשים פשוטים, בסך הכל רוצים לגבור את הבן משפחה שלנו בצורה מכובדת, כמיטב ההלכה והמסורת היהודית, ואם זה לא מתאפשר, אז כן, אנחנו נוציא אותו, ואם זה לא יתאפשר, אנחנו נוציא אותו ונקבור אותו בבית קברות אחר, ששם נוכל לכבד אותו, לכבד את הנשמה שלו, ולתת לו מנוחה בקבר, כי כרגע לאחי אין מנוחה, אנחנו יודעים את זה בוודאות, אנחנו כמשפחה כבר, מהרגע שזה התחיל, אנחנו כבר שבוע, פשוט בטירוף, לא יכולים לישון, לא נרדמים בלילות, אין לנו מנוחה למשפחה, וזה פשוט התעללות כל כך עצובה של משרד הביטחון, כל ההתעקשות הזו, שאיפה שנוח להם, איפה שיש איזה אג'נדה מסוימת, הם מאפשרים, למה למשפחה שכולם לא כתבו את ההורים למטה במצבה האישית? פתאום הם כן גילו אמפתיה. ופה מדובר על ביטוי של גורף לכל עם ישראל, כל כך הרבה אנשים. מאז שזה עלה לתקשורת, עשרות משפחות פונות אליו, אומרים לי, תקשיב, אתה לא יודע איזה מלחמה היה לנו עם משרד הביטחון, איזה השפלה, איזה כאב, איזה תסכול. אני אומר לעצמי, תשמע, בוא נה, יש פה משרד, מקבל כספים, מקבל תקציבים מהכספים שלנו. לא מדובר פה על איזה חייל חרדי שהתגייס, במקום כשרות אחת, נתנו לו כשרות אחרת. מדובר על מדינה יהודית, הלכה יהודית, כאילו אותיות כאלה פשוטות, שכל כך הרבה אנשים מנהלים מאבקים שנים על גבי שנים, יושבים שם אנשים אטומים, מתנהגים כמו כאילו משרד יחץ, כאילו הם מנהלים את זה בטיק טוק, אנחנו משפחה, אנחנו בני אדם, אנחנו הקרבנו את הדבר הכי יקר לנו, אח שלי נהרג על המדינה הזו, אפס כבוד, המצבה חלקה, אני עכשיו חזרתי משם, אני פשוט, אני לא מאמין, המצבה הזו היא ההשתקפות של כל איך שהמדינה מתנהלת, חלקה, חלולה, כלום ושום דבר, זה היחס של המדינה לנופלים, ומדינה שלא מכבדת את הנופלים שלה, באמת, אין לה שום זכות. אתה יודע, אתם עדיין עמוק באבל, באבל האישי. מאיפה בכלל הכוחות לנהל מאבק שכזה? אני אומר לך, אין לנו כוחות. אני אומר לך, אנחנו אסף קריסה כולנו, אנחנו כבר באמת, כאילו רק לפני שעה התבשרנו שבעזרת השם זה יעלה ביום רביעי למליאה בכנסת, ואולי כבר יהיה חקיקה בזה, אבל באמת אין לנו כוחות. אין לנו באמת את הכוחות לזה. זה התעללות כל כך ואכזרית.
ואתם מתמודדים כאילו, מה אין לכם בושה? לבוא ולהגיד שדיברתם עם המשפחה שאתם בקשר בזמן שאתם, אין לנו אפילו טלפון, אין לנו נציג, אף אחד לא בא לדבר איתנו, כאילו, כמה שפל אפשר להיות כאילו, בכל כך, אפס רגישות כאילו, אם בדברים כאלה אין רגישות, אני כבר לא מתפלא על כל מה שאומרים היום בתקשורת, אני אומר וואלה, זה כל, אם בשכול אתם ככה מתנהגים, מה קורה בשאר הדברים? באמת, בושה למדינה. דובי יודקין, תודה רבה לך על הדברים. תודה רבה לכם.